מכאן אפשר ממש לראות את השטח, את החלק הרטוב ואת החלק שהתייבש כבר. אני נמצאת בשטח. בכל פעם שאני נמצאת כאן, יחד עם ג'ק, אני חושבת על בודה שתמיד הלך עם סכין בחגורת המכנסיים שלו. שאלו אותי ילדים מהכיתה ואחרים, למה אבא שלי הולך תמיד עם סכין? הם חשבו שזה כדי להגן על עצמו כשהוא מסתובב לבד בשטח ושיהיה לו כלי הגנה. אבל זאת לא הייתה הסיבה. הסיבה הייתה שכשירד גשם, גם כשלא ירד גשם, הוא תמיד הסתובב עם סכין כדי לבדוק לאיזה עומק חלחלו המים. ובכל פעם שאני הולכת כאן בשטח, זו אגב גם מילה שלו, אני הולך לשטח, כל מה שיש לי להגיד אני אגיד בשטח, זאת הייתה המילה שלו, השטח. אז גם אני משתמשת במילה הזו. אז כל פעם שאני יוצאת לשטח אני חושבת עליו מסתובב עם המכנסי חקי והחולצה עם הכיסים. תמיד בכיסים היו לו גם פנקז ועטים וניירות שהוא היה רושם שם כל מיני דברים, בטח מחשבות שהיו עולות בדעתו, וסכין בחגורת המכנסיים, סכין כדי למדוד, לראות עד לאיזה עומק חלחלו המים. אז אני נמצאת עכשיו כאן בשטח יחד עם ג'ק. הנה זה ג'ק, כן ג'ק חופשי, יחד עם ג'ק. וירד כאן גשם, אנחנו בחודש פברואר 2023, ירד השבוע גשם זלעפות, והגעתי עם מצלמה לשטח לצלם משהו לכבודו של בודה שנולד ב-27 במרץ 1921. זהו, אז אני בשטח ואני נזכרת בבודה משוטט בשטח עם הסכין במכנסיים, בחגורת המכנסיים, הולך, עוצר, שולף את הסכין ומתכופף ונועץ אותה באדמה, חופר באדמה ובודק עד לאיזה עומק חלחלו המים.